שלום למי שצופה בנו באתר ליבה, למאזינים בגלי ישראל. עכשיו יש פה רשימה רצינית, קחו אוויר. נתחיל מלמטה, בת מצווה, חוגגת פה איתנו משפחת גרינברג, אביטל גרינברג, ברוכה הבאה, יום הולדת 12, בת מצווה, וכיף גדול שאת כאן. נעלה למעלה, יום הולדת 18, הגיעו לחגוג כאן להדס גלר, אבל לא רק הגיעו לחגוג לה מכאן, אלא ביקשו לברך אותה במזל טוב, בני המשפחה באורוגוואי, הדודים שלה רואים שם את השיעור, שזה די מגניב, אז ברוכה הבאה. ואם זה לא מספיק, פשוט אנשים הבינו איך צריך לחגוג יום הולדת בשיעור תורה עם הפרשה, אז גם דניאל הביא לפה את אושרית סוכות, יום הולדת 65, מזל טוב לכל מי שהתקבץ לפה הערב סביב יום הולדתו, אבל זה לא הסוף, יש פה שניים שרואים את השיעור בסן דייגו והגיעו לארץ והם פעם ראשונה נמצאים איתנו כאן, סליחה אם האולם לא נראה כזה מרשים, אבל ברוכים הבאים רחל ואיתי מסן דייגו, ברוכים הבאים, וזה עוד לא הסוף, תשמרו את המחיאות כפיים, יש לנו, מעניין אותי אם הם הגיעו, קבוצת העולים החדשים מצרפת, אתם פה? איפה אתם? עוד לא, זהו, הם אמורים להגיע איתנו ונספר את הסיפור שלהם בהמשך, סיפור מעניין. טוב, אחרי כל זה, יש לנו פה, אני מבינה, מגילאי 12 עד 65, כולל אנשים מחול, ננסה שכולם יבינו, אחרי כל זה, אנחנו אל העניין עצמו, אל פרשת פנחס. הפרשה כבר ממש אוטוטו בואכה ארץ ישראל, אנחנו כל שבוע אומרים את זה, אבל באמת השבוע אנחנו מתקרבים במיוחד לארץ ישראל, ויש בה שבעה דברים בפרשה, שבעה דברים שבמובן מסוים מובילים אל הדבר השמיני. כשאני קראתי אותה, באופן כרונולוגי, לא ראיתי את זה אצל הפרשנים, אבל אני מודה שזה רעיון שעלה בי במהלך הקריאה, אבל זה לא, אולי לא כותבים אותו כי הוא כל כך פשוט. אתה פשוט רואה שבעה דברים שמובילים לעניין השמיני והמרכזי שחותם ככה את מסכת האירועים. שבעת הדברים שנעסוק בהם אחד אחד ואחריהם נראה למה הם מובילים אותנו, אלה הכותרות. תחילה, היחס להתבוללות, אחר כך המסר הגדול שאפשר לתקן, אחר כך המסר הגדול שאפשר לקלקל, אחר כך על העובדה שלכל אחד יש מצווה, ויש מצווה מיוחדת לכל אחד, אחר כך עוסקים בטרגדיה, באמת בטרגיות של דור המדבר, אחר כך לא דור המדבר אלא בסוגיית המגדר, ולבסוף פטירת משה רבנו כולל הסיבה לפטירתו מחוץ לארץ ישראל. וכל זה מוביל אותנו למשהו חשוב מאוד, למסר חשוב מאוד. אז נתחיל, ננסה לפרק ככה את פרשת פנחס לרכיבים, ונתחיל ביחס באמת להתבוללות. הפרשה, כל האלמנטים שאמרתי נשמעים לכם אולי מפוזרים, זה קורה וזה קורה וזה קורה, זה מאוד מעניין, הכל קורה תוך כדי מפקד, מניין של בני ישראל, עורכים עוד הפעם מפקד ובודקים שוב כמה יש בכל שבט וכל משפחה, ויורדים לרזולוציות וסופרים כל אחד, תוך כדי ספירה, תוך כדי מניעה, מציינים דברים ככה מיוחדים שקורים תוך כדי. כלומר, בהתחלה נאמר, שאו את ראש כל הדת בני ישראל, אבל בעצם הספירה היא גם תקציר קורותינו במדבר, היא גם שיעור היסטוריה על הדבש ועל העוקץ. כפי שתראו, יש פה את הדברים היותר והפחות טובים שקורים בדרך, כך שזה לא ספירה טכנית, אנחנו מגלים הרבה מאוד דברים בדרך. ואנחנו מתחילים בעצם הספירה, בלשון שהתורה משתמשת בה כשהיא מתחילה למנות אותנו, זה מתחיל בראובן, הולכים לפי סדר השבטים, ראובן בכור ישראל, ראובן הוא הבן הבכור, בני ראובן מתחילים לפרט לנו, חנוך, משפחת החנוכי, לפלו משפחת הפלואי. מה הפשר הדרך המעניינת שהתורה מתחילה לספור בה ככה את המשפחות, וזה יחזור בהמשך, הגלעדי כן? לצורך העניין, כל אחד, כן, הרב מאירי, אני לא יודעת איך זה היה, אבל כל שם משפחה מקבל ה' בהתחלה, כן, חנוך מקבל ה' בהתחלה וי' בסוף. פלו מקבל ה' בהתחלה וי' בסוף. למה אנחנו נותנים את החיבוק הזה, את ה' וי' שמקיפות את שם המשפחה של כל אחד, ככה, מה זה מנסח בקיות, זה לשון אישית, מה פשר הסיומת הזאת, ככה, שמופיעה, כן, אם אני לא זוכרת, אבל נדמה לי שרק כאן, או בכל מקרה, היא לא מופיעה בעוד הרבה מקומות. ההסבר הוא של רש"י, והוא מופיע בעוד הרבה מקומות גם, והוא מעיד על כך שהאומה הזו, מאז שראובן נולד ליעקב עד ערב הכניסה לארץ ישראל, שמרה על עמה, לא התבוללה. ה' וי' ביחד זה ממש יוצא את שמו של הקדוש ברוך הוא, הי' והה', ותראו בלשון של רש"י איך הוא מסביר את הרעיון הזה, כן? שהקדוש ברוך הוא נותן להם חותם
עמדתם במבחן, לא התבוללתם בכל הגלויות. לפי שהיו האומות, מבזים אותם, אומר לנו רשי, מבזים אותם ואומרים, מה אלו מתייחסים על שבטיהם? מה, הם מתחילים עכשיו מפקד, אלק זה ראובן וזה שמעון. סבורים הם שלא שלטו המצרים באימותיהם? אם בגופם היו מושלים, קל וחומר בנשותיהם, ודאי הם התבוללו במצרים. לפיכך הטיל הקדוש ברוך הוא שמו עליהם, הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר עליהם, היי מצד זה ויוד מצד זה. לומר, ממשיך רשי, מעיד אני עליהם שהם בני אבותיהם. וזהו שמפורש על ידי דוד, אנחנו יודעים שבספר תהילים מופיע הפסוק, הפסוק המלא, ששם עלו שבטים, שבטי יה, עדות לישראל, להודות לשם השם, זה מעיד היוד ואז ההי, זה ממש מעיד על השבטים האלה שהם שבטיו של הקדוש ברוך הוא, השם הזה מעיד עליהם לשבטיהם, לפיכך בכולם כתיב, החנוכי, הפלוי וכו'. כלומר, יש פה אמירה, והיא לא אמירה היסטורית, זאת הבעיה הבוערת ביותר כיום, התבוללות, זה לא על סדר היום כאן, כי מדינת ישראל עוסקת בצרות שמטרידות אותה כל הזמן, אבל עם כל הכבוד לפרשת הצוללות ושחרורו של אולמרט מהכלא, והפריימריז במפלגת העבודה, על הזכות להפסיד לביבי עוד שנתיים, כל מיני אירועים נורא שקורים כל הזמן, והם כאילו בראש הכותרות, והם דרמות, והם היסטריה. בזמן שעסקנו בהם, התבוללו עוד איקס אלפים מבני עמנו בתפוצות, באירופה, בעיקר בארצות הברית. אפשר לכנות את זה שואה שקטה, כפי שכבר מכנים את זה שם, פעם זה היה לא פוליטיקלי קורקט, היום אתה שומע את הביטוי הזה יותר ויותר, שואה שקטה, זה הבעיה, והבעיה האמיתית היא שאנחנו לא מבינים שזאת הבעיה, התבוללות, הצורך הזה לשמור על ה' וי' משני הצדדים, או עצם הרצון של צעירים יהודים להישאר, למה זאת בעיה אמיתית? כי זה לא מצרים, אנחנו לא בשיעבוד, להפך, זה המבחן האמיתי של חברה ליברלית, של חברה פתוחה, האם אנחנו בוחרים בזהות שלנו גם מתוך רצון, לא מתוך אנטישמיות, גזרות, שיעבודים וכפייה, אין דבר כזה בארצות הברית ובחברה המערבית דמוקרטית בכלל. עכשיו המבחן העוד יותר קשה, האם אתם ממשיכים לשים ה' וי' משני שמות המשפחות שלכם ולהיות איתי, להיות עם הקדוש ברוך הוא. לאחרונה יצא לי בכמה הזדמנויות להרצות לבני נוער בפרויקט תגלית שמגיעים לכאן לארץ, וזו חוויה מעניינת, סגנון אחר לגמרי של קהל. ולא מזמן ישבתי איתם שעה ושוחחנו על, הם ביקשו על פרשת השבוע ולחבר לאקטואליה, לישראל, לתקשורת וכולי, ודיברתי באנגלית שעה והסברתי והיו המון שאלות ותגובות וכולי, ובסוף השיחה הזאת נשאר בחור אחד, נשאר ככה בפינה וניגש ומציג את עצמו, אומר, קוראים לי סטיבן גולדנטל, מה אתה עושה? סטודנט לרפואה במישיגן. ומה השאלה? אומר לי, את דיברת עכשיו שעה ואמרת כל הזמן, you used the word פרשה, השתמשת במילה פרשה. What is פרשה? ואמרתי לו, אבל אני אמרתי בשיעור, the weekly portion that we read in the Torah. אמרתי, החלק השבועי שאנחנו קוראים בתורה, לא אמרתי רק פרשה. הוא אומר, okay, so what is the weekly portion that we read in the Torah? What do you mean? ויושב מולי סטודנט לרפואה, שאני בטוחה שהיא רופא נפלא בארצות הברית, ושואל אותי, לא רק על מה פרשת השבוע, אלא מה זה פרשת השבוע, וגם כשמתרגמים לו ואומרים לו לחלק, התחלתי להסביר לו, we take the Torah, okay, the whole Torah, and we split it, we cut it into pieces. אז הוא עושה לי, wait, is it allowed? כאילו זה מותר, נשמעתי לו איזה, זה מותר לחתוך את התורה, רגע, זה מטאפורי, רגע, שנייה, אנחנו מחלקים אותה לחתיכות, וכל שבוע אנחנו קוראים חתיכה, וזה כמו פלס, זה כמו דופק, that we read every week, לא צלצל, לא מוכר, לא, שום דבר לא הדהד שם בפנים. עכשיו, זה חלק מהתשתית, כן? במצב כזה, מה בדיוק יהיה הפלא הגדול אם הוא יחליט לא לשמור את ההי ואת היוד משני הצדדים של הגולדנטל, כן? אבל אנחנו שומרים מאז על קשר דרך אגב, אבל אני חושבת שזה סיפור אחד שמעיד כמובן על דור שלם, ובזה המפקד מתחיל. עד היום כשאנחנו פוקדים את עם ישראל, זה באמת אחד ההיבטים החשובים בו. מכאן אנחנו ממשיכים לסקופ, סקופ היסטורי מדהים. המפקד ממשיך, וכשצריך למנות את הבנים של קורח, אז הוא מספר לנו על כל אותה משפחה, והוא מספר גם על דתן ואבירם שנהרגו, ואיך הארץ פתחה את פיה ובלעה אותם, אבל תמיד, כל פעם שהתורה חוזרת לאירוע, היא מאירה אותו מזווית אחרת. תמיד, כן? בכל הקשר זה מביא לנו איזה משהו חדש, איזה חידוש. וכאן, בסוף התיאור, כן? באכול האש את באכול האש את 50 ו-200 איש, כאילו, אנחנו זוכרים את המחלוקת, דיברנו על זה כאן בהרחבה, פתאום מופיעות ארבע מילים שהן אולי
ארבע המילים האופטימיות ביותר בתורה. יותר מצלם אלוקים ויותר מ"ואהבת לך כמוך" וכל מיני דברים אחרים שהם נפלאים בתורתנו. ארבע המילים האלה הפחות מוכרות בעצם שולחות לנו מסר אופטימי אדיר. ובני קורח לא מתו. מה? אבל את כולם בלה האדמה, לא? הייתה שם מחלוקת, וכולם היו במחלוקת, קורח וכל עדתו, 250 איש, אז מה הבנים שלו? איך הם לא מתו? מה פתאום הם לא מתו? אומר לנו רשוי, אומר לנו רשי, הם היו בעצה תחילה. ובשעת המחלוקת, הרהרו תשובה בליבם. אפשר לתקן, ואפשר לעצור, לא משנה כמה אתה חושב שהידרדרת. אתה הבן של קורח. המחלוקת הולכת להיקרא על שמו, לנצח, מחלוקת קורח וכל עדתו, לנצח נקראת מה שנקרא מחלוקת שלא לשם שמיים, במקורות. פה עכשיו עושים היסטוריה של רוע, היסטוריה של קרב, של אגו, של כבוד, על מנהיגות. ואתה הבן של קורח. ושימו לב מתי רשי כותב, בשעת המחלוקת, אפשר כבר לדמיין את האדמה פוערת את פיה. כבר אין דרך חזרה, אלבתם את משה. אתה כבר מסומן, אתה הבן של והעם כולו מחולק. הרהרו תשובה בליבם. אפשר לחזור בתשובה גם ברגע האחרון על פיפ תהום פיזי, תרתי משמע, ולא למות, והמפקד יגיד גם בסוף שבני קורח לא מתו. אתה לא חייב לצאת קורח אם אתה בן של קורח. אם אבא שלך עבריין, אם הוא משפחת פשע, זה לא אומר אוטומטית שאתה בן למשפחת פשע. גם אם הכל נראה לך כבר אבוד, זהו, דטרמיניסטי, קבוע מראש, אתה על מסלול, עלית כמו ברכבת הרים, אתה כבר לא יכול לצאת באמצע, נכון? עלית? לא נכון. אפשר לרדת באמצע המתקן שעליו עלית, גם אם המשפחה שלך והסביבה שלך משפיעים עליך מאוד מאוד, אתה יכול לשנות ואתה יכול להשתנות, וזאת עובדה, ובני קורח לא מתו, המפקד מצהיר את זה בגדול. יצא לי בתקופה האחרונה לראות תהליך שיקום מאוד מעניין, אפרופו אפשר לתקן, כן, זאת הכותרת בעצם של החלק הזה של המפקד, תהליך שיקום מאוד מעניין שהתחיל בכלא איילון ברמלה. הייתי לאחרונה בכלא איילון ברמלה לביקור. הזמינו אותי לפרויקט חדש שנפתח שם ממש לפני כמה ימים, והוא נקרא רדיו פוקוס. רדיו פוקוס הוא רדיו האסירים הראשון בישראל, היחיד בישראל. זה פרויקט של ה-BBC בבריטניה, שעושים מודלים שלו בבתי כלא ברחבי העולם. ואיך זה עובד? מדובר באסירים קשים, אסירים כבדים. כשבאתי, אמרו לי, נתנו לי עצה בכניסה, אתה עובר שער ועוד שער ועוד שער, והסוהר בכניסה אומר לי, עדיף לך לא לשאול על מה הם יושבים, כי יהיה לך קשה לשבת איתם באותו חדר, לא כדאי לך לדעת מה העבירות החמורות שהם עשו, עם אנשים שפוטים לכל כך הרבה שנים, אפשר רק לדמיין, ועדיף לא לדמיין. מה שכן, זה כמובן לא ביטחוניים, לא מחבלים, אסירים פליליים מכל הגוונים, אבל לא מחבלים. טוב, מחבלים לא צריכים שיקימו להם רדיו, הם עסוקים בדוקטורט שהם עכשיו עושים, אני לא יודע, נראה לי משעמם, לא צריכים את הצ'ופר הזה, יש להם צ'ופרים אחרים, אבל באמת, כל עוד זה לא מחבלים, אמרתי, אני באה לדבר עם אסירים פליליים, שביקשו, הם מזמינים אליהם הרבה אנשי תקשורת, לתוך האולפנים, בתוך הכלא, בנו אולפן רדיו, שנקרא רדיו פוקוס, הם באים עם המדים הכתומים, עם ליווי צמוד שם, והרבה הרבה הבטחה והשגחה ומצלמות, והרבה בדיקות בכניסה לכולנו, מגיעים לאולפן, אולפן יפהפה, אולפן משוכלל, אולפן רדיו לא רע, לא נעים לי להגיד שאולפני גלי צהל נראים הרבה יותר גרוע מניסיוני, באמת אולפן יפה וחדש, ואנחנו נכנסים לשם ובעצם מדברים על תקשורת ככלי טיפולי. כמה אפשר לבקר את התקשורת המסחרית? אפשר, ואנחנו עושים את זה כשצריך, וצריך הרבה, אבל בשורש של המילה תקשורת מונח השורש קשר, לקשר בין בני אדם. ואם אתה לוקח את התקשורת ככלי טיפולי, ככלי שיקומי, חבל על הזמן, מה אתה יכול לעשות עם זה? אני רואה מולי אסירים שפעם ראשונה בחיים נפתחים לזולת, סקרנים, מכינים שאלות לראיון, עושים תוכנית רדיו, שניים שם עשו תוכנית על גמילה, יש להם הרבה מאוד ניסיון והם הם נקיים, עושים תוכנית רדיו על גמילה מסמים. עכשיו, איך ישמעו את זה? אתם לא יכולים לשמוע את הרדיו הזה, הוא כבר משדר, אין לכם יכולת לקלוט אותו, הוא רק לתאים של האסירים, יש בתאים מכשירים, בתוך המכשירי טלוויזיה גם הערוצי רדיו נמצאים, יכולים לכוון ויש להם רייטינג רק שלהם, של התאים, והם בדיוק דנים מבחינה טכנית, אם אסיר רוצה נגיד לשלוח דש או להשתתף באיזה תוכנית, יש שם כמובן מצעד פזמונים ותוכניות מוזיקה ותוכניות מאוד מעניין, תוכנית על הפח, אחד הפחדים הגדולים שלהם, השחרור, דווקא עצם השחרור מפחיד אותם, החופש זה כאילו איזה חלום, אבל כשהוא מתקרב זה נורא מפחיד לחזור למשפחה, לחיים, לעבודה, לשגרה, והתקווה היא כמובן לחזור, לא לחזור לעולם הפשע. מאוד מעניין, הייתה לנו שיחה מרתקת על כל מיני עצות, איך לבנות תוכנית ואיך לבנות ככה את כל הנושא הזה, ו...
דיברנו על יוסף בבית האסורים, והיו להם גם האסירים המוסלמים, מכירים את הסיפור, והיה מאוד מאוד מעניין. עד שאחד מהם ככה, באמצע אמר, אני רוצה להגיד לך משהו, אבל באמת, ואני ככה כבר נלחצתי, לא, אני לא יכול להירגע, אני חייב להגיד לך את זה בפרצוף, די. למה את מדברת כל כך מהר? זה היה... זה היה רגע קצת מלחיץ, אבל לסיום, הם ראיינו אותי, והם הכינו, הורידו מוויקיפדיה, אין להם גישה חופשית, אבל הם הדפיסו מוויקיפדיה את הערך עליי וגם על בעלי, גם ידידיה היה איתי שם, היינו שם ביחד, והם ראיינו את שנינו, וממש שאלו אותנו שאלות, וראיתי שוב מה זה אפשר לתקן, איך תקשורת ממש יכולה לרפא, שבן אדם נהיה סקרן, נהיה קשוב, נהיה יותר מקשיב ופחות משמיע, יותר עדין, באמת הייתה חוויה מרתקת, הם גם ביקשו מאיתנו בסוף לבחור שיר, ובחרנו שיר, וזה התנגן אחר כך בכל, כן, בכל תאי הכלא שבחרו להקשיב, השיר שאנחנו בחרנו להקדיש להם לפרויקט הזה, זה כמובן כנפי רוח, המילים של הרב קוק, בן אדם, עלה למעלה עלה, יש לך כנפי רוח, כן? אז השמענו, דיברנו איתם על הרעיון הזה והשמענו ככה את השיר, אז זה אפרופו בני קורח לא מתו ואפרופו אפשר לתקן, אז ראיתי אנשים, חלקם הולכים להשתחרר עוד המון המון שנים, אבל שמנסים לתקן, באמת זו הייתה חוויה, מה שנקרא, אתה בא לתת אבל יוצא באמת עם הרבה יותר. אז אפשר לתקן, אבל אפשר גם לקלקל. המפקד ממשיך, לא רק בני קורח לא מתו, בני אהרון כן מתו, והמפקד מזכיר את זה. הוא לא מתעלם, זה מאוד מעניין שהוא עובר, משקף לנו את מה שקרה ב-40 שנה, עם כל מה שעברנו לטוב ולרע. אז מסופר לנו שלאהרון, ויוולד לאהרון את נדב ואת אביהו, את אלעזר ואת איתמר, ומסופר לנו שנדב ואביהו מתו בהקריבם אש זרה לפני השם. זוכרים? זה ממש אפשר לעשות פה סקירה על כל מה שעברנו במדבר. אתה יכול להיות הבן של קורח ולחזור בתשובה, ואתה יכול להיות הבן של אהרון ולמות, כי הקרבת אש זרה. אז אולי, אם קודם אמרנו, אם אבא שלך בן למשפחת פשע, אתה לא חייב להיות עבריין. אם אבא שלך אהרון הכהן, האם זה אוטומטית אומר שאתה יוצא אהרון הכהן ג'וניור? זה גם לא מובטח לך. העובדה שהבנים האלה והבנים האלה מוזכרים, אני חושבת שמזכירה לנו בסיומו של המפקד הזה, כי זה מפקד נורא משפחתי. מאיזה משפחה אתה? מה היחוס? מאיזה שבט אתה? מעל לכל הייחוסים, הייחוס הכי גדול הוא שאתה אדם עם בחירה חופשית. בסוף בסוף, לבני קורח הייתה בחירה חופשית, גם לבנים של אהרון, לצערנו, כן, אנחנו נזכרים באותה טרגדיה, באש הזרה הזאת לפני השם. שוב, אפשר לצלול גם בפרשה הזאת, גם במחלוקת של קורח, לחזור מה הייתה המחלוקת, או מהי האש הזרה. דיברנו על זה קצת לאורך השיעורים האחרונים, לא ניכנס למה הם בעצם עשו בני קורח, בני אהרון, אבל כן, אם אנחנו כל כך רגילים, והתרבות המערבית כל כך גם דוחפת אותנו, כאילו לאבא שלי עשה לי, ואימא שלי, ואכלו לי, ושתו לי, וסבתא שלי, וככה נולדתי, וככה אני, על ספת הפסיכולוג כאילו אפשר להאשים את כולם. בעצם, שני הסיפורים המשפחתיים האלה אומרים לנו כמה זה שקר, וכמה אני יכול, באמת יכול לבחור את דרכי, וכמה בחירה החופשית היא עוצמתית. עם זאת, שוב, בלי לצלול עוד פעם לפרטים, יש כאן עוד עניין, זה לא רק הבחירה החופשית של הבנים של אהרון והבנים של קורח. אם נצלול לתיאור של ההתנהגות של אלה וההתנהגות של אלה, נראה עוד עניין שגרם לאלה לבחור בטוב ולאלה לבחור ברע, ולאלה להידון לחיים ולאלה להידון למוות. והעניין, אפשר לקרוא לו יישוב הדעת, או הסבלנות, או היכולת ההמתנה והאיפוק, או במילה אחת, אם אתם רוצים במילה אחת, בוקר. זה אחד הקטעים החזקים, כשהולכים חזרה למה שקרה אצל בני אהרון, נדב ואביהו, הם עוברים נורא נורא מהר את הכל, הם עובדים מהר, ויקחו את המחתה, ויתנו אש, וישימו קטורת, ויקריבו לפני השם, ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם. הם חטאו בפזיזות, הפרשנים נותנים לזה הרבה סיבות, הם נכנסו עם אלכוהול, הם הורו עליהם, הם המציאו הלכה שהם לא קיבלו, הם עשו משהו בלי הרבה מחשבה תחילה. אולי כמעט נאמר בלי מחשבה בכלל, בלי מחשבה מספקת. זאת למרות שהם היו אנשים גדולים. דיברנו על זה גם במהלך השנה, אי אפשר להגיד, טוב, הם חטאו בכך וכך, הם היו, כל מי שאנחנו מדברים פה על חטאיו, היה גם אדם גדול. אבל אנחנו רואים פה איזה מהירות כזאת, איזה פזיזות, איזה נמהרות. ומה קורה במחלוקת של קורח? פסוקים יסודיים מאוד, שאותם גם הבאתי לכם מרוב שהם ככה חשובים. וישמע משה ויפול על פניו, בשיא המחלוקת עם קורח, ואז הוא מצליח משה לעשות את אותו שינוי
שמציל את הבנים של קורח ויכול להציל אותנו בכל מקרה אחר שאש בוערת ותהום פעורה. וידבר אל קורח ואל כל עדתו לאמור. משה אומר להם מילה אחת שהיא העיקר, בוקר. בואו נשען על זה לילה, בוקר, בואו נמתין. ואז ביודע השם את אשר לו ואת הקדוש ויקרה, נמשיך את המחלוקת בבוקר. מה קרה שם באותו לילה? כולם חזרו לאוהלים עצבניים, בטוחים שמחר הם חוזרים להנהגה, כועסים על משה, כל אחד ריחל לכיוון שלו עם האוהל שלו. אומר לנו הרב שמשון רפאל הירש, מה שקרה באותו לילה, וזה מה שהמסר החשוב לכולנו בכל סיפור, כן? המפקד, זה לא שיעור היסטוריה, מפקד נותן לנו כלים לחיים. אומר הרב שמשון רפאל הירש כך, יש להמתין עד שיפנה היום, והיא ערב וגם בוקר. יש לתת להם זמן להתיישב בדעתם. הוא מדבר פה על קורח ואנשיו, על הבנים. בייחוד יש להניח אותם לעצמם בשעות המנוחה וההתבודדות של הלילה. בשעות האלה כל אדם קרוב אצל בני ביתו, והוא פנוי לירורי ליבו. ובאותו זמן הוא גם רחוק מהשפעת חברים מסיתים. כך ברגע ההכרעה חזרו בני קורח למוטב, וכך ניצלו מהאבדון שנגזר על אביהם. חכה, תן לי דקה, בלי בזיזות, בלי מהירות, אני רוצה שיקול דעת, אני לא מגיב כל כך מהר. אנחנו יודעים כל כך לצטט את המשפט, עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. אבל השאלה אם עם הנצח לא מפחד לחכות דקה, דקה לפני שאתה מגיב, אני כבר לא אומרת בוקר, שנייה, אני לא זמין עכשיו, לא, עוד לא עניתי בוואטסאפ, לא הגבתי לשאלה. גם מנהיגים ברמה הפוליטית של שליפות, עיתונאים, אנשי תקשורת, זמרים, כל אחד שמתראיין ואז מתחרט, אבל גם אנחנו, כל אחד ברמה האישית שלו, אף אחד עוד לא התחרט אם הוא חיכה 5 דקות וחשב קצת יותר, שלא לדבר על לישון על זה לילה. יישוב הדעת, מתינות, לדעת מה אתה עושה, איפה אתה נמצא, באמת להיות מרוכז בפרק, כן, במה שאתה עושה עכשיו ולהמתין ולחשוב. אני חושבת שהמסר, שוב, רלוונטי מאוד מאוד לחיים שלנו. אנחנו ממשיכים עם השבטים, שמעון, גד, יהודה, אפרים, בנימין, דן, אשר, נפתלי וכולי וכולי. כל אחד מהם הולך לקבל פיסה מארץ ישראל. כל אחד הולך לקבל חלק ממנה, וזה הולך להתבצע על ידי גורל. זה החלק כבר הבא, זה החלק הרביעי של המפקד, אחרי שלמדנו על ההתבוללות, על אפשר לתקן ועל אפשר לקלקל. אנחנו בעצם לומדים על הגורל. מה זה אומר גורל? הפסוק הפשוט אומר לנו, אך בגורל יחלק את הארץ, הולכים פה להגריל, לשמות מטות אבותם ינחלו, על פי הגורל תחלק נחלתו בין רב למעט. במובן מסוים, חלוקת הארץ דומה קצת לקבלת התורה. עם ישראל מקבל את התורה. כל עם ישראל מקבל את כל ארץ ישראל. אבל לכל אחד יש את החלק שלו, את האות שלו בתורה. לכל שבט יש את המקום הגיאוגרפי המיוחד שלו. יש איזו משמעות רוחנית, זה לא סתם חלוקת קרקעות, אלא כל שבט מקבל אזור מסוים. פה תתפתח, פה תביא לידי ביטוי את הפוטנציאל המיוחד שלך, ולכל שבט יש תפקיד אחר. מבחינה רוחנית, זה העניין של השבט. כאן אתה מתאים לאופי של המקום הזה. כשמסתכלים היום בחסידות, מסתכלים על חלוקת הארץ, אומרים לנו באופן מאוד ברור, הרבה מאוד פרשנים, אני מצאתי את זה בציטוט יפה של הרבי מלובביץ', שחלוקת הגורל הזאת, כן, גם ארץ ישראל וגם התורה בשלמותם, איכשהו זה אחריות משותפת של כולנו, אבל לכל אחד, מה, אני אחראי על הכל, זה לא שאתה תיקח מצווה ואתה תיקח מצווה וכל אחד יקיים אחת וביחד נקיים את כל, לא, כולם מחויבים בהכל במובן מסוים, אבל עדיין כל אחד בגורל, גורל זה מעל השכל ומעל הטבע, בגורל מקבל חלק אחד מיוחד. בלשונו של הרבי מלובביץ', הוא חזר על זה הרבה פעמים, זה לא משהו שהוא אמר רק פעם אחת, הוא היה חוזר על זה הרבה פעמים בשבת של פרשת פנחס, הוא היה אומר אולי לכל אחד מאיתנו, זו אולי הייתה הכוונה, לחפש את החלק המיוחד שלו, מה נפל בגורלו. חוץ מהאחריות של כל אחד מאיתנו כלפי היהדות כולה, אך בגורל יחלק את הארץ, כך הוא היה אומר, לכל יהודי, ישנה מצווה אחת השייכת לו במיוחד, שבה הוא זהיר במיוחד, בלשון הגמרא, שהיא מיוחדת שלו. זוהי המשמעות הפנימית של חלוקת הארץ. לכל יהודי ניתן חלקו המיוחד לו בעבודתו, כמו שהשבטים מקבלים ככה חלוקה. לכל אחד יש שער, היינו מצווה ועניין מיוחד, שם יש העדפה וזהירות וזריזות יתרה. טוב, זה נהדר. הוא לא ממשיך ואומר איך כל אחד מאיתנו יודע מה הגורל, מה החלק המיוחד שלנו,
והוא כן אומר שם בהמשך שלחסידים שלא חסידי חב"ד, ודאי שהמצווה שבה הם צריכים להיות זהירים במיוחד, זה הפצת המעיינות, כן? השליחות, התפיסת עולם שאנחנו מכירים כולנו. אבל כל פרט ופרט ופרט, מה המצווה המיוחדת שלו, צריך אולי פעם להרחיב על זה, אני לא יודעת איך לדעת, אבל לדעת שיש לכל אחד את הנקודה הזאת, והוא מצטט אגב מקור בגמרא, שבו חכם אחד שואל חכם שני, במה אביך היה זהיר במיוחד? והוא עונה לו בציצית. הוא ודאי הולך עם ציצית כמו שרבים הולכו עם ציצית, אבל הוא היה זהיר בזה במיוחד. יש איזה משהו מיוחד, איזה חיבה מיוחדת, איזה שער, כן? איזה העדפה, זהירות, זריזות. אנחנו רואים את המילים ככה שהרב משתמש. זאת חלוקת הארץ רלוונטית גם לנו בהקשר, בהקשר הזה היום. מכאן לעניין עצוב מאוד. אם קודם אמרנו שאובני קורח לא מתו, זה אחד הפסוקים ככה האופטימיים בתורה, זה צירוף מילים נורא אופטימי. עכשיו לאחד הפסוקים הקשים בתורה, באמת הקשים, והוא גם לא מפורסם, הוא ממש טרגי, שימו לב בעצם למשמעות שלו. המפקד מסתיים, יש בערך 600 אלף איש, וזה בערך המספרים שהיו במפקדים הקודמים, בתחילת ספר במדבר, אנחנו בערך 600 אלף וקצת, אבל, ובאלה, כן, גמרנו לספור עכשיו את כל השבטים, ובאלה, לא היה איש מפקודי משה ואהרון הכהן, אשר פקדו את בני ישראל במדבר סיני. כי אמר השם להם, מות ימותו במדבר, ולא נותר מהם איש, כי אם כלב בן יפונה וישוע בן נון. זו טרגדיה. אמרנו קודם שואה שקטה? איך נגדיר עם שיוצאים 600 אלף, כולם מתים במדבר, חוץ מיהושע וכלב, וקמים לנו את אותו מספר חדשים. נמחק כאן דור שלם בדרך בעצם, אף אחד מאותם יוצא מצרים, כולל משה, אהרון ומרים, לא יזכה לראות את ארץ ישראל, חוץ משניים בלבד. יהיו לנו רק שניים שראו את העבר, הווה ועתיד. כולם זה דור חדש שכמונו שומעים סיפורים. אולי הסיפורים שלהם יותר טריים. זה רק דור ראשון, ואנחנו כבר דור מי סופר מאז יציאת מצרים. אבל כולם מספרים להם את הסיפור, והם לא היו שם באמת. למה הם מתו? שוב, אם אנחנו עוברים על כל החטאים וכל הבלבולים וכל הטעויות בדרך, חטא מרגלים. אנחנו עכשיו בתקופת שלושת השבועות, אתמול היה צום י"ז בתמוז, בין י"ז בתמוז לתשעה באב, זו תקופת האבל, כן, השנתית, אבל תשעה באב זה לא רק חורבן בית המקדש, תשעה באב היסטורית הוא התאריך שבו המרגלים חזרו ואמרו להם, אין מה להמשיך, הארץ מזעזעת, אוכלת יושביה, בואו נחזור למצרים, העם האמין ובכה, וזה הלילה הראשון שבו בכו בתשעה באב, בכיית חינם, ככה קוראים לזה במסורת, בכייה של חינם. בגלל אותה בכייה של חינם, אמר הקדוש ברוך הוא, בלילה הזה שהוא כבר מועד לפורענות, אתם תבכו בכייה אמיתית, אני עוד אתן לכם סיבות אמיתיות לבכות. תשעה באב מסומן כבר מאז, חטא המרגלים מלווה אותנו כבר מאז, אפשר להגיד הפיקשוש הזה, כן, הטעות הזו היא קשה מאוד, והמפקד לא מסתיר מאיתנו, תחשבו, ואלה לא היה איש מפקודי משה ואהרון. לא היה איש. אבל מה עם אישה? הייתה. לא סתם הייתה, היו. היו המון. אנחנו לא כל כך מדמיינים את זה. אני כתבתי מייל השבוע לתלמיד חכם, יש תלמיד חכם שאני מתייעצת איתו הרבה מאוד פעמים, אם אני הבנתי נכון, לא הבנתי נכון, אז ככה הוא מקבל ממני בדרך, כמעט כל שיעור יוצא לי לשאול את השאלה, רק להבין שהבנתי את הדברים נכון. אז המשכתי וקראתי את מה שעוד מעט אני אשתף אתכם, ואז כתבתי לו, רגע, תגיד, אני מבינה נכון? הגברים מתו במדבר, אבל כל הנשים חיו ונכנסו זקנות לארץ ישראל, אלמנות, קשישות, אבל נכנסו, רק תן לי לדמיין את זה. כאילו הדור הצעיר, גברים, נשים וטף, כולו נוהר לארץ ישראל, והדור המבוגר, הגברים, לא היה איש מפקודי מת, אבל הנשים הקשישות כן נכנסו? זה מדהים. כותב לי, זה ממש מדהים, ואת שאלת את זה בדיוק לפני שנה בפרשת פנחס, את אותה שאלה והתפלט שוב פעם, אז זה רק מראה כן, מראה משהו על הזיכרון, לפחות שלי, אולי אתם זוכרים מה דיברנו שנה שעברה, אני כנראה לא, אבל זה באמת כל כך בלתי נתפס, שאולי שמעתי את זה שנה שעברה, אבל זה לא נכנס לי לראש. אתם מבין, תדמיינו איך זה קורה, בכמות ובגיל של אותם נשים, הם לא בדיוק דוהרות, כן? מדדות לתוך ארץ ישראל, יחד עם הדור הצעיר. למה הן? כי הן נכנסות, כי הן לא חטאו בכל אותם חטאים, כי הנשים של דור המדבר, רבותיי, היו משהו אחר לגמרי.
זה, אנחנו רגילים לדבר, נגיד על, אני לא יודעת, ימנים, שמאלנים, דתיים, חילונים, מאמינים, כופרים. תחשבו שהחלוקה הזו הייתה גברים, נשים. לא נעים להעליב ככה. אם אתה גבר, פסימי, חסר אמונה, רוצה לחזור למצרים. אישה, מלאת אמונה, מבינה את המהלך הזה, רוצה לחזור לארץ ישראל. ריבים שם בשלום בית, באוהל, היו כנראה על זה, כן? למצרים או לארץ ישראל, לאן אנחנו ממשיכים? וזה לא, כן? לא, אני לא אומרת את זה פה סתם בהקשר הזה. מיד עם תום המפקד, והאמירה שכל הגברים פשוט מתו ונקברו במדבר, מגיעה סוגיית המגדר. מיד כאן התורה משבצת, ולא סתם אנחנו ממשיכים, כאילו אוטומטית, לבנות צלופחד, לפרשה המפורסמת של אותן בנות, שבאות למשה רבנו, מחלה, נועה, חוגלה, מלכה ותרצה, ועומדות מול משה רבנו, ועומדות, ומבקשות נחלה בארץ, אבא שלהן מת, ומבקשות נחלה בארץ ישראל, תנה לנו אחוזה בתוך אחרי אבינו, ומשה לא מכיר סיטואציה הלכתית כזאת, ושואל את הקדוש ברוך הוא, ונפסקת הלכה מיוחדת עבור בנות צלופחד, ולדורות, בקשר לירושה של בנות. זאת לא שאלה הלכתית עכשיו, זאת שאלה הרבה יותר עקרונית. עומדות פה בנות מאמינות, בנות שמחות, בנות שרוצות, בניגוד, כן, למין הגברי במדבר, אל תעלבו, רוצות להתקדם הלאה. אני זוכרת ששמעתי פעם מאבשלום קור, נראה אם אני אצליח ככה, אצליח ליישם את זה, שכל השמות שלהם מבטאים תנועה, כי הן רצו להמשיך, בניגוד לגברים. בואו נראה רגע. מחלה, כן, מלשון מחול, נועה, מלשון לנוע, חוגלה, זה מלשון לחוג, מלכה, זה מלשון ללכת, ותרצה, זה מלשון תרוץ. הגשנו באופן מילולי. ביי, הצלחתי. אז כן, ממש אני זוכרת שהוא הסביר לי את זה לפני הרבה שנים, שכל השמות של כל הנשים האלה מבטאות את השאיפה שלהם בחיים ואת השאיפה של כל הנשים והבנות והקשישות והצעירות בדור הזה, הלאה, קדימה. והסיפור, כן, לא, בעצם, הפרשנים כאילו לא יכולים להתעלם מהעובדה שמצד אחד לא היה איש, כן, כל האנשים, אבל היו הרבה נשים, ורשי, אומר את זה במפורש, כן? על הנשים לא נגזרה גזרת המרגלים, לפי שהן היו מחבבות את הארץ. האנשים אומרים, ניתנה ראש ונשוב המצרימה, יאללה, אחורה פנה, והנשים אומרות, כמו ששמענו עכשיו מבנות צלופחד, תנה לנו אחוזה בתוך אחרי אבינו, אנחנו רוצות להתקדם. דיברנו על זה בכמה הקשרים לאורך ספר במדבר, יש פרשן, הכלי יקר, שאומר שאם היו שולחים מרגלות, אז לא היה חטא. כי לא היה חטא המרגלות, זה חטא המרגלים, אבל אם היו שולחים נשים, הם היו אוהבות את הארץ ואומרות, איך ההיסטוריה שלנו הייתה נראית, אבל הם היו אומרות שצריך להתקדם. ראינו את זה בחטא העגל, שאנשים לא רצו, ואנשים, הגברים כן רצו להקים עגל, ואנשים לא נתנו את התכשיטים. ראינו את זה במשכן, שאנשים התנדבו יותר ויותר. יש פה, כן, כמו נשים ממאדים, גברים, נשים מנוגה, גברים ממאדים, איך זה? אז נשים מארץ ישראל, גברים ממצרים. יש לנו פה, זה רב המחר שאנחנו עוסקים בו כרגע. ובהקשר הזה, אני רוצה לדבר על הסמל של, של, של האישה כמאמינה. כמה דוגמאות שאני רוצה לתת. קודם כל, שוב, אנחנו בשלושת השבועות, ולא סתם הסמל של הניצחון הרומאי, כן? הוא המטבע הזה. שנקרא יהודה השבויה, ג'ודאה קפטה. כשאמרתי פה לאביחי, אביחי אברהם המתנדב היקר שלנו, שאני רוצה לדבר על זה בשיעור, זה ישמע לכם אולי קצת הזוי, אבל הבחור שלף לי מהכיס, הוא לא ידע, לא דיברנו על זה מראש, הוא שלף לי מהכיס את המטבע הזה, הוא בדיוק חזר מהדרכה, טוב, הוא תמיד חזר מהדרכת טיולים, אז אני גם מחזיקה, זה לא המטבע המקורי, כן, אבל אני גם מחזיקה אותו ביד, וממש רואים את זה, אבל גם אתם יכולים לראות. מצד אחד מוטבע חייל, חייל רומי חמוש, כן, ככה מצויד עם רומח, עם כסדה, זה הכוח הצבאי של האימפריה המנצחת, אבל בצד ימין רכונה אישה. תגיד, מה, על מה אתה מתגאה? שניצחת אישה? ניצחת את כל האזור ישראל, יהודה, ירושלים. כן, הבסתי את האמונה היהודית, את השכינה, את הקדושה, את כנסת ישראל, איך שלא תקראו לזה. היא האומה המנוצחת, את זה ניצחתם. הם מבינים שזאת הרוח היהודית, והמטבע הזה, הג'ודה הקפטה, כן, היהודה השבויה, הם ייחסו הרבה חשיבות הרומאים להכנעה של יהודה, והמון שליטים רומאים הדפיסו את זה מחדש. כל פעם בצד השני ראו שם של שליט אחר, טיטוס, אספסיאנוס, המון המון שנים הם הדפיסו מחדש זהב וכסף וברונזה, הם הדפיסו את המטבע הזה, כי היה להם פה איזה מסר, ניצחנו, אוקיי? האישה היהודיה הובסה. בהקשר אחר, אבל לא כל כך בהקשר אחר, ממש באותו הקשר, אותה ארץ ואותה חטא של מרגלים. קיבלתי השבוע מייל מאוד מאוד מרגש מאמילי חבאבו, מארגון שנקרא כנף,
שכתבה לי, וזה מדהים שזה בשבוע שבו מדברים על תיקון חטא המרגלים ועל היחס של נשים לארץ ישראל. אז שלום סיוון, שמי אמילי חבאבו, סמנכ"לית של ארגון כנף, שמטפל בעלייה וקליטה של צעירים וצעירות דוברי צרפתית. שמתי לב לקושי של בני 18. הם מגיעים לארץ לתוכנית שנקראת מסע, לתשעה חודשים. ואז הם צריכים לחזור לצרפת ולשקול האם לעלות. וזה קשה לשנות משם את הסטטוס, הם מאבדים מוטיבציה, חלק מהם לא חוזרים. אז הקמנו תוכנית שנקראת זהות, יחד עם סוכנות היהודית ומשרד הפנים, והצענו להם לשנות את התפיסה. נכון, רוב הזמן העולים החדשים מקבלים תעודת זהות כשהם יורדים מהמטוס, אבל הם הגיעו לפה כתיירים לכמה חודשים לבדוק, כן? בסוף יוני הם אמורים לחזור, ואז הם מאבדים סמסטר קיץ באולפן, יכולים כבר להתחיל ללמוד באולפן, יכולים לארגן לעצמם פה כבר דברים לקראת שירות לאומי, שירות צבאי בשנה הבאה. אנחנו הצענו להם, למרות שזה הדרמה היפה הזה לרדת ממטוס בנתב"ג ולנשק את הארץ, אמרנו, פה בארץ, טובה הארץ בעיניכם, טובה הארץ מאוד מאוד, ארץ זבת חלב ודבש, תשנו כאן ועכשיו ביוני, אל תחזרו ותחשבו על זה, שנו כאן ועכשיו ביוני את הסטטוס שלכם, מתייר לעולה חדש. זאת התמונה שהיא שלחה לי השבוע, כל החבר'ה האלה עשו זאת, החליטו שהם הולכים על זה מכאן, באו, ריגלו, תרו את הארץ והחליטו להפוך כאן לישראלים בתוך הארץ, לא שמעתי על הפרויקט הזה, דבר מקסים, אמילי בעיניי דוגמה בדיוק, שוב אפשר לדבר גבוהה גבוהה, נשים, ארץ ישראל ואמונה וכולי, אנחנו רואים פה אנשים שמחליטים שהארץ טובה מאוד מאוד בימים האלה, אבל אי אפשר להישאר רק ברמה הזאת, נשים מאמינות וכולי. יצא השבוע ספר חדש שלוקח את זה לכיוון אחר, בניין הבית זה לא רק בית המקדש הכללי, זה גם המשכן הפרטי, הבית הפרטי שכל אחד ואחת רוצים להקים. לספר הזה קוראים במלוא הדופק, וכתבה אותו אלומה לב, שהיא רווקה, אני לא יודעת בת כמה, אבל היא רווקה, ולא תמיד האויב הוא אנטיוכוס, נורא קל לקחת את זה לכיוון הלאומי. האויב זה טיטוס שעומד על החומות, ולפעמים האויב זה הדיכאון, והספק האם לצאת לעוד דייט, והציניות מול עוד איזו הצעה של איזו חברה או שדכנית, והייאוש, והדי כבר, לפעמים זה המקום שבו צריך אמונה. ואלומה כתבה ספר, אני באמצע, אבל עד כאן הוא מקסים, עד כה, ממש מקסים, והוא התחיל במובן מסוים קצת גם כאן בשיעור, הקראנו איזה סטטוס ראשון שלה, הרבה אנשים עודדו אותה בעקבות הסטטוסים שהתחילה להעלות, לקבץ את זה לספר שלם, על הקושי, על ה... אולי ניתן לה לדבר, היא עושה את זה בצורה הרבה יותר מוצלחת ממני, ובאמת בטקסטים מקסימים ש... חושפים גם, שוב, למי שלא לא בסצנה, איזה התמודדויות ואיזה באמת אמונה ואמון ואופטימיות אנשים נדרשים להם מדורנו בכל מיני תחומים, לא הכל זה ג'ודיה קפטה. היא כותבת כך, היא נותנת רעיון שהיא תיתן אחרי שהיא תתחתן, היא עדיין לא התחתנה, אבל מראיינת את עצמה אחרי שהיא תתחתן, היא מדמיינת שיושבת מולה מראיינת, והיא מספרת לה על קשיי הרווקות. תראי, יום אחד אחר הצהריים הלכתי מהמטבח למזווה להוציא משהו. כשחזרתי הייתי בהלם לגלות שהילדה שלי לא יושבת לשולחן עם חוברת שיעורי בית פתוחה, מתנדנדת על הכיסא, כשהקוקו שעשיתי לה בבוקר כבר מתפרק. השקט הזה פשוט לא היה נשמע לי הגיוני, את מבינה? היא ממשיכה להגיד למראיינת. כל השעות הריקות האלה אחר הצהריים, בהן הכי משתקף הפער בין מי שהילדים שלו צובעים את הרצפה והקירות עם טושים, בין מי שעומד בין ארבעה קירות ומתפלל שלפחות הקירות ידברו. זאת שעה שילדים עושים שיעורי בית, רעש ועוד רעש, וצובעים והופכים ורבים, ומרוקנים חול מהנעליים בדיוק במקומות הלא נכונים. הילדים של החברות שלי עושים את כל זה, והם הולכים וגדלים, והן הולכות ויולדות. היה שלב שכבר תהיתי לעצמי בצער, מי ימנה את כל יעילותי, את היכולת המופלאה לתקתק ארוחת ערב עם שיעורי בית ומקלחות והקשבה אוהבת, להשכים את כולם בבוקר, להספיק הכל. את יודעת, לא קל לי לחזור היום ולדבר על זה, אבל את שאלת, אז אני עונה לך, כן. מהכל, שעות אחר הצהריים היו הכי הכי קשות. מכל שנץ אני קמתי ריקה קצת יותר. הקטע האישי הזה והבאמת מצמרר גם פותח, אני חושבת, ראש לכולנו, לא רק לרווקים.
ושנית, עשה לי חשק גדול לשנץ ביום חול, אמונה באמת כל אחד וה, כן, והתפילות שלו. טוב, אז במלוא הדופק, ובאמת בקרוב, בתקווה שהיא ועוד רבבות, רווקים ורווקות, התראינו, באמת התראינו, על תקופת הרווקות שהייתה להם. בנות צלופחד והנשים המאמינות, זה הנושא הכמעט אחרון שנזכר בכל תולדותינו, ואנחנו הרבה נושאים צפים פה אישיים ולאומיים, ואז מגיעה הפרידה גם ממשה רבנו, והקדוש ברוך הוא מזכיר לו, לא נעים אולי להיזכר, את פרשת מי מריבה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, עלה לכאן, תראה את הארץ שנתתי לבני ישראל, ראית אותה, נאספת אל עמך גם אתה, בדיוק כמו שנאסף אהרון אחיך. למה? שוב, התורה לא מטשטשת. כאשר מריתם פי במדבר צין, במריבת העדה, להקדישני ומים לעיניהם, הם מי מריבת קדש מדבר צין. זה קרה לא מזמן, אנחנו זוכרים את הפרשות שבועיים אחורה לדעתי, פרשת מי מריבה, משה מכה את הסלע במקום לדבר, דיברנו על זה אז בהרחבה, על היכולת הדיבור וכמה חשוב עם הדור החדש הזה, שהוא כבר לא דור של עבדים, כמה חשוב לדבר איתם, כמה הזדהות היום חשובה, חינוך מתוך הזדהות ומתוך אהבה והערכה, והמקל כבר פחות עובד, לא מוציאים מים, מים חיים, מקור חיים עם מקל ועם איומים ועם שוט, אלא באמת בהזדהות ומתוך דיבור ושמחה, וזה המסר של אותו סיפור מי מריבה, שגם אותו אנחנו סוקרים בהגיענו אל החלק השמיני והמובטח. אחרי כל מה שעברנו, כן, ביחד, תגידו לי, מה העם הזה צריך? דיברנו על עם שגם מצליח לא להתבולל, נכון? והוא גם חוטא וגם מצטער על זה וגם מבולבל והוא גם מאמין וגם כופר וגם מרוכז אבל גם מפוזר וגם אופטימי וגם פסימי. ראינו פה מה שנקרא את הישראלי המכוער ואת הישראלי היפה, וזה לפעמים גם וגם באותו שבט ובאותה משפחה ובאותו אדם עצמו, אוקיי? ראינו פה את הכל. מה הם צריכים? הנהגה. הם צריכים מנהיג. וכל האוסף אירועים הזה מתכנס לתוך הבקשה של משה. משה לא מבקש על עצמו ברגע הזה, והוא כבר לא מתפלל להיכנס לארץ ישראל, הוא מבין שהוא לא ייכנס, ברגע הזה הוא מבקש מנהיג. וידבר משה אל השם לאמור. כל מה שתיארנו עד עכשיו חייב מנהיג, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, איש על העדה, אשר יצא לפניהם, ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם, ואשר יביאם, כן? ראינו מי הלקוחות, ראינו על מה מדובר, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה. משה מבקש מנהיג, והקדוש ברוך הוא מיד נענה ומסכים, ואפילו מוסיף, אתה אמרת אלוקי הרוחות, כן? אני אלוקי הרוחות, אני יפקוד איש על העדה. ויאמר השם אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, זה שוב ארבע מילים קריטיות, איש אשר רוח בו וסמכת את ידך עליו, ושם יש את ההליך בעצם ההסמכה של יהושע, שהוא איש אשר רוח בו ולכן הוא יוכל להכיל איכשהו את אסופת הרצונות ואסופת התקוות ואסופת הבלבול ואסופת השבטים הזאת. איש אשר רוח בו, יש פרשנות אחת מאוד מפורסמת, אולי מדי מפורסמת, שכל הזמן, אני שומעת אותה המון, שהוא כאילו יכול להכיל את הרוחות של כולם. פלורליזם, סבלנות, יש לו המון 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 דעות, והנה, ריבונו של עולם, תמנה מנהיג שיוכל להלך כנגד רוחו של כל אחד, שיוהה סובל לדעתו של כל אחד. זה חשוב שמנהיג יוכל להכיל את מגוון הדעות בעם, אבל לא יכול להיות שזה מסתכם אך ורק ברב תרבותיות. לא יכול להיות שזה כל מה שאנחנו דורשים ממנהיג, להיות אוסף של כל הדעות של העם. ודעות פחות פופולריות על יהושע, כן, פרשנויות פחות מוכרות, פחות מצוטטות, אומרות שאיש אשר רוח בו זה משהו אחר. יש לו את הרוח והוא סוחף אותנו. ראינו שהעם הזה דורש שירימו אותו למעלה, דורש שירכזו אותו סביב איזה אתוס, סביב איזה כיוון. ותראו סתם שתי דוגמאות שמצאתי, ויש עוד פרשנים שהולכים בכיוון הזה. איש אשר רוח בו, אומר לנו הספורנו, רבי עובדיה ספורנו, מוכן לקבל אור פני מלך חיים, שואף למעלה, רוצה להוביל את כל העם הזה לאיזה כיוון רוחני יותר. או אומר לנו נציב, הרב נפתלי צבי יהודה ברלין, איש אשר רוח בו, רוחו היינו דעתו, עומד בפני עצמו ואינו נמשך אחר נטייה רצונית להנעת עצמו לאחרים. לא מבלבלים אותו כל רגע, לא מזיזים אותו מפה לשם ומפה לשם, יש לו איזה כיוון, יש לו איזה כיוון שהוא מסוגל לקחת את כולנו אליו. ויכול להיות שצריך שילוב של שניהם. מצד אחד הוא הולך כנגד הרוח של כל אחד ואחד ומכיל את הרעיונות השונים, אבל הוא כן יודע איכשהו לקחת את זה קדימה ולא רק לעשות איזה
סקר של כל דעות העם. אפרופו סקרים, כל השבוע זה היה בצל, כן, הפריימריז, מפלגת העבודה, ואני ככה מסתכלת ואומרת, איש אשר רוח בו, והעם, יש לו הרבה רצונות וכולי. משהו מפליא, באמת, אני פשוט לא מבינה את זה. זה סקר מאתמול בערב, כן? ביום אחד, בגלל שאבי גבאי נבחר לרשות העבודה, שוב, תראו את התנודתיות של העם הזה, זה לא העם במדבר, אנחנו הבנים של הבנים שלהם, ככה אנחנו. יום לפה, יום לפה. זה סקר מאתמול בערב, אבי גבאי, שרוב הציבור לא הכיר עד לפני שבוע, נותן 20 מנדטים ומוריד את לפיד, הוא כבר לוקח מלפיד את כל המנדטים שהוא עובד כל כך קשה, כמה תליטות הוא שם, כמה בעזרת השם הוא אומר, לא מצליח לו, אבי גבאי ביום אחד, מגיע אבי גבאי, סוחף לו, גונב לו את כל המנדטים וגונב גם מהליכוד, וגונב מכחלון, ממי הוא לא גונב? רק מהרשימה המשותפת הוא לא גונב, שם יש אידיאולוגיה, איש אשר רוח בו, חנין זועבי. עכשיו, חס וחלילה. עכשיו, מה מדהים? שבוע אחורה, זה סקר מלפני שבוע. אותם אנשים שפה אמרו 20 מנדטים והוא מרסק את כל, אין, הוא המשיח, לפני שבוע, תסתכלו על הסקר הזה, אמרו לאנשים, אם אבי גבאי בחר, כמה, תצביעו לו, ואם אמיר פרץ יבחר, תצביעו לו, אבי גבאי קיבל אותם אנשים, אותה חברה, אותם סקרים, קיבל 14, ואמיר פרץ קיבל 15. כלומר, הוא אמור להביא יותר מנדטים. תסבירו לי את הפער בין פה לבין פה, ותגידו לי שאנחנו עדיין לא דור שנסחף ומתלהב וטרנדי, כי פתאום הוא נבחר, פתאום התקשורת שלחה לו פרחים, עשתה אותו כוכב, הוא כבר זה, אז יאללה, אנחנו כבר נותנים לו 20, מאיפה הגיעו 20 מנדטים האלה, מאנשים שלא הכירו אותו, ואני אומרת לכם, הוא צריך לדאוג, כי עכשיו הוא חדש, דנדש כזה מבטיח, עד הבחירות הוא כבר יהיה סחורה ישנה, הוא כבר יהיה הזקן, בן גוריון הזה, לא, הכל חייב להיות מהיר ועכשיו ולהיסחף וכולי, ולכן בהזמנה על השיעור, הפרסומת של השיעור שאנחנו מוצאים כל שבוע, תמיד יש למעלה איזה משפט. והשבוע בחרתי משפט שבו אנחנו גם נחתור ככה לסיום, משפט יפהפה של הרב נבנצל, שאומר על יהושע בן נון עוד משהו על מנהיג. העם נדנדה, העם טלטלה, יש בו דברים נפלאים בעם הזה, כן? חס וחלילה, דור המדבר היה דור אדיר, אבל גם אנחנו רואים בו את מה שאנחנו רואים עד היום בנו, את התכונות האנושיות שלנו ש... עדיין צריכות טיפול. והרב נבנצל כותב על יהושע משפט מדהים. איש אשר רוח בו, יהושע לא זז מהאוהל. למה הוא נבחר? כי הוא הסתובב כל היום בשווקים ובשבטים? יהושע לא זז מהאוהל, ממשה, מהלימוד, מהריכוז. הוא לא בדק כל בוקר מה אומרים בשווקים, ודווקא לכן הוא המנהיג המחובר, הריאלי והמציאותי ביותר. לא ישב כל היום על הפייסבוק, לא בדק כל היום סקרי דעת קהל, ולכן הוא הכי מציאותי. הוא הכי יודע, איש אשר רוח בו, זה אומר שלא כל רוח שזזה ומנשבת מזיזה אותו, כי יש לו את הרוח שלו והיא יציבה. ואצל יהושע אנחנו רואים היטב את כל התכונות שדיברנו עליהן קודם, נכון? כל, כמובן, ההתבוללות, הדבקות שלו כמובן בעם ישראל, במחלוקת קורח הוא כמובן היה בצד הנכון, לא, אין לו פזיזות כזאת שנדב ואביהו, הוא יושב באוהל, כל מה שעברנו, יש לו את החלק המיוחד שלו בארץ, הוא הולך להיות הגבר, הוא ויוש וכלב, זה הגברים היחידים המבוגרים שנכנסים לארץ ישראל, כמובן לא חטא בחטא המרגלים, שגם עליו דיברנו, איש אשר רוח בו, כל מה שעברנו בעצם, כל המסע הזה שעברנו לאורך פרשת פנחס, מוביל אותנו אל יהושע, שאמור גם להכיל את כל חסרונותיו ויתרונותיו של העם, וגם להרים להם את הרמה, לקחת אותם קדימה, קדימה פיזית לתוך ארץ ישראל. לא פלא שאחרי הפרשה הזו, בשבוע הבא, פרשת מטות ופרשת מסעי, וספר במדבר, המסע הזה במדבר מסתיים. אנחנו בהחלט באחת הפסגות שלו, עם מסרים מאוד מאוד מהדהדים, לקראת הכניסה לארץ, וגם היום, אחרי שנכנסנו אליה, אני חושבת שהמסרים האלה עדיין מהדהדים. תודה, תודה רבה רבה, לילה טוב, תודה.